אהלן, חגים ומועדים. איך נתחבר היום למה שקרה לפני אלפי שנים? ככה שאלו תלמידים את הרב מרדכי אליהו זצ"ל, והוא החזיר להם בשאלה, מי ניצח בששת הימים? אמרו לו, אנחנו. הוא אומר, איך אתם? הייתם? חייתם? אומרים, לא, אבל אנחנו חלק מעם ישראל. אוקיי? ככל שנפתח את הקשר לעם ישראל, נוכל להרגיש קשורים גם לאירועים עתיקים. חסיד אחד קיבל אגוז מהרבי שלו, ושמר אותו בקופסת יהלומים במשך עשרות שנים. בא הנכד, מסתכל, שואל את הסבא, למה לשמור אגוז כזה ישן, שבטח כבר מרוקן? אמר לו הסבא, בשבילך זה אגוז, בשבילי זה אזכור לקשר עם האדמו"ר, לתורה, להדרכה, לברכה. כל חג ומועד הוא אות וסימן לקשר שלנו עם השם שחי וקיים, עם אורו ודברו הנצחי, דרך זכר הנס. ככל שנפתח את הקשר עם השם, כל חג יהיה שער לרענון קשר ומטענים רוחניים. כל אירוע שהיה מעצב את החיים הלאומיים והאישיים שלנו. אם לא יציאת מצרים, עד היום היינו משועבדים לפרעה. יותר מזה, כל חג הוא חלון בזמן. משל לקופסת קיסמים, כשהסיבוב נשלם והמכסה מול החור יוצא הקיסם. כל שנה באותו תאריך זו הזדמנות ופתח שדרכו השם משפיע ומאיר את אותן שאיפות קודש, כוחות ותובנות שהוא הביא אז. וגם בצום, הנה, המקדש, כל דור שלא נבנה בימיו כאילו חרב. אז חיבור לעם ישראל, ששת הימים, אנחנו. חיבור להשם, אגוז, קשר, עיצוב חיינו, אנחנו לא במצרים. חלון בזמן, משל הקיסם. ברכות לעד.